כן, אנחנו בסיום הסעודה נוהגים להוציא הסכין מעל השולחן כדי שלברך, ויש כמה טעמים בדבר. טעם אחד כתוב מפני שהשולחן דומה למזבח, והמזבח מאריך ימיו של אדם, ואילו הסכין מקצר ימיו של אדם. אז לפי זה, כיוון שהוא ברזל, כתוב במזבח לא תניף עליהם ברזל, אז לפי זה כל דבר של ברזל כמו מזלגות גם כן צריך להוציא, אבל כפות לא, כיוון שכפות זה לא דבר דוקרני, דווקא דבר שדוקר. והנה חינם, יש לו שם פותחן או יש שם איזה מברק, אז יוציא אותם וישאיר רק את הכפות ואת הצלחות, אפשר להשאיר. אבל לכתחילה למדנו שלא טוב להשאיר בשעת ברכת המזון את הכלים הריקים. כך כתב הרב קו הישר. כיוון שהשכינה שורה שם, ולא כבוד השכינה שתהיה שם. לכן יש הרבה טועים בסעודה שלישית של שבת, ולא מסולקים את הכלים הריקים. כאילו הוא אומר, הוא מכין משבת לחול. זה לא נכון. הוא מכין לכבוד ברכת המזון. ברכת המזון, השכינה, הקדוש ברוך הוא בעצמו, מגיע. שנאמר, ודבר אליי, זה השולחן אשר לפני אדוני. אז אם הקדוש ברוך הוא נמצא על השולחן, לא כבוד שאני אשאיר שולחן מלוכלך, עם שערי מזון, עם כל מיני קליפות וכל מיני גרעינים ודברים, פסולת. צריך להיזהר שהשולחן יהיה נקי. לכן כל זה ישים ויכין אותו לפני כן ויסדר אותו כמו שצריך. והן בחול, הן בשבת. אמנם יש גם, האחרונים כתבו שהיה איזה אדם, הוא היה מר נפש מסכן, והיה מברך בכוונה שהגיע לרחם השם אלוקנו עלינו ועל ישראל עמך ועל החלך ועל מעונך ועל דבירך, והיה לה בצער גדול על חורבן בית המקדש, והוא היה לו צער שלו גם, והכל יחד היה שם סכין, תקע אותה בבטנו ולא עליכם, הלך לעולמו. אכן תקנו להסיר. אז יש אמרו, זה רק בשבת, רק בחול. אבל בשבת, שזה לא יום של צער, לא שייך. אבל האמת, כך רבנו הרי כתב, לא לחלק בין שבת לחול. עד רבה, גם בשבת אנחנו מסלקים מעל השולחן כל כלי ברזל, שלא יהיה חס ושלום מזבח. ומזבח לא תניף עליה ברזל, כך כתוב. עכשיו, יש עוד דבר, כתב רבנו ארי, כותב, יש אנשים, אנחנו כולנו, או נשמות של קין, או נשמות של הבל. למה אמר נשמות? זה לא גוף. גוף, אנחנו צאצאים כולנו של שט. הרי קין, כל הזרע שלו מתו במבול. כך אמרה הגמרא, נימוחו במבול. מי נשאר? רק נוח ובניו. נוח, תראה, דור אחר דור, עד שט. איך? אחרי אדם בא שט. בן של שט, אנוש. בנו של אנוש, מהללאל. בנו, ירד. אחריו, חנוך. מתו שלח. נמך. אז אם כן, אדם, שט, אנוש, קנן, סליחה. קנן, מהללאל, ירד. חנוך, מתו שלח, נמך, רד תשע. העשירי זה נוח. אז נוח היה בן של למך. זה לא אותו למך שקין הרג אותו, זה היה לפני כן, למך אחר. אז הבל, הוא וכל הזרע שלו, לא השאיר זרע אפילו. כולם, הוא מת, דמו ודם זרעיותיו.
קין, כל הזרע שלו נמוכו במבול. היו אלפים מרובבות. מי נשאר? נשאר שט. אבל אומר רבנו ארי, דע שט, כל הנשמות שבאו ממנו, ושאנחנו היום כולנו משט, חלק נשמות של קין, חלק נשמות של הבל. נשמות של קין הם יותר חזקים, יותר תקיפים, דווקא הם יותר כישרוניים, גם הבל, הם טובים, אבל כוחם בפה. אבל, לשון אבל, אבל הפה. אבל קין, כמו שהיה עובד אדמה, ככה אנשי קין הם יותר, נשמות של קין הם חזקים. ודווקא אותם שהם נשמות של קין, אומר רבנו ארי, צריך שיסלקו מעל השולחן את הסכינים. כיוון שקין היה רוצח, והרוצח הראשון בעולם, אז הוא רצח. הוא לא נשים את ה... אז לא נשים סכין ונסלק אותו מעליו. והאמת שאין ביתנו יודע מי הוא קין, מי הוא הבל. לכן כולם מסירים. אין בלי הבדל. אמנם רבנו ארי כתב איזה סימנים יש לאדם שאוכל לדעת ממה הוא. אבל כתב רבי חיים ויטל הרב, שהיום הנשמות כולם מעורבות. יכול להיות לו נפש מקין ורוח יבוא לו מהבל, וכן להפך. אז כיוון שכך, כולנו בחזקת יש הבל, קין, יסלק מעל השולחן הכל. והביא שם רשימה ארוכה, יש לו בספר שער הגלגולים, כתב שמות של גדולי העולם, שהם כולם היו מקין. למשל, שמואל הרמתי היה מקין, רבן יוחנן בן זכאי מקין, רבי עקיבא, רבי יהודה בר אלעאי, וכן על זה הדרך. אביי היה גם נשמת קין, נשמות גבוהות מאוד. מרן רבי יוסף קארו, אותה נשמה גם של קין. רבי חיים ויטל עצמו, הוא היה משורש קין. אבל הבל זה היה משה רבנו, הוא נשמת הבל. ככה אומר הזוהר בפירוש בתיקונים, תיקון עין. כך מביא רבי שמעון, שמשה רבנו זה הבל. שנאמר, מה שמו ומה השם בנו, כי תדע. מה, זה כמתריה אדם, מה שמו. ומה שם בנו, ראשי תיבות, מה שם יהיה משה. זה משה רבנו, שהוא נקרא בנו של האדם הראשון. מה פירוש בנו של האדם הראשון? רבי שמעון בר יוחאי אומר, הוא היה שט, משה רבנו עליו השלום. הוא היה שט. שט סיום, מה דעתוון? כך לשונו. שט סוף האותיות, שין תף. אז לכן משה רבנו הוא לימד תורה את ישראל. אז הוא היה הבל. לכן היה כוחו בפה. אתה, אוי, אלוהינו מלך העולם, שהכל היה בדברך. אז אומר, לפי זה, אין איתנו יודע מי ומה, לכן זר האדם, כך האמת המקור, זה מסכת סוטה, לסלק מעל השולחן בשעת הברכה, והנה כן, אם פורס על זה מפה, יכול לפרוס מפה נקייה על השולחן, ואז גם אם הסכין נמצא שם, אין בזה שום חשש, ולא צריך לחשוש. הכל יהיה על מקומו בשלום. עכשיו, שמרן בשולחן ערוך כותב שנוהגים לחסות הסכין בשעה ברכת המזון. כך הביא בסימן קוף פה. ונהגו שלא לחסותו בשבת ויום טוב. זה דעת מרן, שבשבת ויום טוב אין חשש, לא צריך לחסות. אבל רבנו ארי בא ואמר, כיוון שכתבו הראשונים שכן צריך לסלק את זה, לכתחילה יסלק אותו. כך כתב. רבי חיים ויטל אומר שרבנו ארי ציווה אותו
שבעניין הסרת הסכין להיזהר להסיר אותו לגמרי ולא יספיק לחסותו. אמר לו, בפרט אתה שאתה משורש קין, תיזהר. אז גם מי שלא משורש קין גם כן צריך להיזהר. אז אמר גם כן, אמר בשער גלגולים, הביא שם והביא אותו הרבי נשחי עליו השלום, פרשת חוקת, כתב, מישהו משורש קין צריך להיזהר להסיר הסכין לגמרי בעת ברכת המזון. אז הנשמות הן משורש קין, הן יותר מעולות וגבוהות מאלה שמשורש הבל, ולכן אלה צריכים להיזהר במצוות. בנו ארי כתב עליהם שיזהרו לא להרוג כלום, ואפילו יתוש או זבוב לא יהרוג אותו. למה? הוא משורש קין. המשורש קין, התיקון שלו להיזהר לא להרוג שום בריאה, כיוון שקין היה הרוצח הראשון בעולם, לכן להיזהר בזה. עכשיו, מה, הביא שם כמה סיבנים. מה, קין אוהב את האש, אוהב אש, אבל מפחד ממים. אם הוא שם, נכנס למשל לתוך בריכה או מקווה וכדומה, יש לו איזה הרתע, נרתע מהמים. זה סימן שהוא משורש קין. אבל רואה אש, אדרבה, שמח ואוהב ונהנה לראות מדורות וכדומה. קוראים לזה פנאוריד, יענו הוא אוהב אש. וגם הבל הוא בעל לשון, יודע לדבר, כבל הפה, אז יש לו מענה לשון, יודע לדבר ומדבר דברים יפים, מתוקים. קין לא יכול לדבר כל כך, לא, כמו זה סוג של הבל. אבל קין הוא יותר יצרן, למשל לייצר כלים, לעשות דברי אומנות, וכן גם כן כלי נגינה וכדומה ועוד, וגם לנגן, יודע קין לנגן. אבל הבל יותר בפה מאשר בכלי. אז זה, אבל עדיין אנחנו לא יכולים היום לדעת, כמו שבימינו, כך כתב, כולם מעורבים, גם קין וגם הבל, כך כתב רבי חיים ויטל, שהוא עצמו יש לו שורש הבל וגם שורש קין, כל ביחד. לכן כדאי להיזהר איך שיהיה, בפרט שאנחנו בדורות האחרונים, אז הביאו נשמות מעורבות. לכן אתה רואה לפעמים אדם עם פיצול אישיות, יש לו גם זה וגם זה, פעם כך ופעם כך. זה מורה שיש בו כמה חלקים של נשמות שונות, אז לכן יכול להיות שהוא גם מזה וגם מזה, נפש של קין ורוח של הבל, וכן הפוך, נפש של הבל ורוח של קין. לכן ייזהר, ואני אקרא לכם פה עוד קטע, שגם מי שיכול על פי סימנים הכתובים לדעת אם הוא משורש הבל או קין, דיינו כפי שכתב בפרי עץ חיים, מי שהוא משורש קין מפחד מהמים, כי הם מכבים את האש, גם ירא מאוד מהמזיקים, כי כל זרע קין הם מזיקים בערכה. זאת אומרת, איפה שם אותם? ויש בארץ נוד. איפה זה ארץ נוד? שמתחת לאדמה שבע ארצות, כך מובא בזוהר הקדוש, שם שבע שמות, אחד מהם ערכה. אז קין, הרי שחטא, הוא אומר, הן גירשת אותי היום, והייתי נע ונעד בארץ, והיה כל מוצאי יהרגני, השלח אותו לארץ נוד, וישב שם למטה והביא בנים, והם יצאו מהם מזיקים, משחיתים, מי יודע, קורונה וכדומה, כל אלה יצאו ממנו, מקין. אז הם מזיקים. לכן אומר, תדע, ואותו דבר הוא אומר, גם היה בעל מלאכה, מה שראינו, יובל ותובל קין. אלה היו מקין,
והם היו עושים כל מיני ציור, אחד היה עושה ציורים, אחד היה עושה כלים, בעלי מלאכה, אבל הבל אומר דברן ודרשן בסוד הבל הפה. מישהו בקין אינו רגיל בדיבור כל כך, הוא יותר מלאכה, מעשים. ידוע היום, גם היום, מי שאוהב לדבר הרבה, זה לא יודע לעשות, הוא מדבר. אבל מי שעושה, לא מדבר. אז זה שמדבר לא עושה, זה שעושה לא מדבר. יש אולי גם וגם, זה בודדים, יש כאלה שהם מעורב גם מזה וגם מזה. אז הוא מביא שעדיין בעוונותינו הרבים לא זכינו למדרגה הזאת עד שיערה עלינו רוח ממרום, ואז הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, ולא יהיה עוד לא מזה ולא מזה, לכולם יהיו מתוקנים זרע ברוחי השם וביניהם עמם. עוד כתב מרן בשולחן ערוך, מנהג העולם לא לחסות עסקים בשבת. אחרונים כתבו, למה? כיוון שאינו לא בונים מזבח בשבת. הרי כל הטעם, כי הרבך אינה הפתעה עליה ותהל עליה. אבל בשבת לא בונים מזבח, מקריבים קורבן כן, אבל לבנות מזבח לא. וכן, אין לגזור משום הסכנה שאותו המעשה היה בחול. מעשה ההוא שהרג את עצמו להלכם, זה היה בחול, לא היה בשבת. ועוד טעם, אומר בשבת אין שטן ואין פגע רע. וחרבו של עשיו לא שולטת בשבת. אבל רבנו ארי חולק, סובר שגם בשבת צריך להיזהר, ולכן כדאי שאדם בשבת יסלק מעל השולחן, כי אנחנו לא כולנו צדיקים וחסידים ואנשי מעשה, צריך להיזהר בזה. כן. כך כתב גם רבי אברהם אזולאי, הוא כותב, יש לו הגהות, זה היה כתב יד על ספר לבוש, הבחידת לי ממנו הגהות. ב-40 שנים האחרונים יש הגהות רבי אברהם אזולאי על ספר הלבוש. יצא הלבוש עם אליה רבה, אליה זוטה, וגם יש שם הגהות של רבי אברהם אזולאי. שם בהגהות הוא כותב את הטעמים שברכת הארץ ניתנה ליעקב. ככה אמר לו. ויתן לך אלו מטל השמיים, משמני הארץ, רוב דגן ותירוש. נתן לו את ברכת הארץ, אז קיבל. ואילו עשיו מה לקח? לקח כלי נשק, על חרבך תחיה. לכן הם מייצרים נשק, מייצרים כל מיני דברים כאלה. אז אומר, לכן אנחנו מכסים שלא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. אנחנו לא רוצים שכוחו של קין, שהוא עשיו, ישתלט. הוא מביא שם דבר מאוד מעניין. אומר, למה אחיו של יוסף חשדו בו ביוסף שהוא לא צדיק ורצו להרוג אותו? עד כדי כך ישב בדין, הושיבו בדין ואמרו, לכו אתה, לכו ונהרגהו. מה קרה פה? אומר, אלא שחטא אדם הראשון ואכל מעץ הדעת, כתוב עליו, כי שורש נחש יצא צפע. שורש הנחש, זה יצא קין, על ידי שאכלה חווה בעצת הנחש, אכלה מעץ הדעת, נהיה בא כמו שם רעל ועפע במאה, וקין יצא הראשון, הוא לקח איתו את כל הרע. קין היה רובו רע, הבל יצא אחריו, רובו טוב. ואחר כך קין נהרג, הרי קין סופו מת, נהרג, לא, גם לא מת בצורה טבעית. שבעתיים יוקם קין, ולמך 77. אחרי שמת קין, הלך
והנה הגיע אברהם אבינו עליו השלום. אברהם אבינו גם כן בא לתקן את שורש קין, הביא בנים. הבן הראשון מה היה? ישמעאל. הנה, עכשיו עושים איתם עסקים, יש להם כסף, זהב, בלטות מזהב, בתים מזהב, רוצים להביא פה להשקיע, לבנות, אבל הם משקיעים, אמרו, ישקיעו הרבה בכפרים הערבים. תנו, ערבים הם ערבים. אז זה עוד גלות של ארץ ישראל. אז בינתיים עושים איתם שלום. נראה, השם יודע מה יהיה, מה התוצאה אחר כך. אז אלה באו ונתקנו, אבל ישמעאל היה קין. הרב יצא יצחק, הבל. כמו שהיה כך מקודם. קין היה בכור, והבל היה השני. גם כאן, ישמעאל הוא יצא בן הראשון, הרב יצא, עליו השלום, יצחק אבינו. אחרי זה בא שוב פעם יצחק. הבן הראשון יצא עשיו. והיה עשיו איש יודע צייד, איש שדה. ויעקב איש תם יושב אוהלים. אז יעקב היה הבל ועשיו היה קין. אחר כך יעקב הביא בנים. וכשלקח את לאה, הוא לא ידע שזאת לאה, הוא חשב זו רחל. הוא היה במחשבתו שיביא ממנה את יוסף. לכן יוסף נקרא, בכור שלו הדר לו. הוא היה נקרא בכור. למה? במחשבה של יעקב אבינו, הוא היה צריך להיות ראשון. אז, ולמה? יוסף היה באמת מקין. אבל חלק הטוב שבקין. והם היו יודעים את כל זה. הם כולם היו מהבל. האחים היו הבל. ויוסף היה קין. אמרו, זה עוד פעם יצא כמו להבדיל, כמו שהיה הראשון, היה קין. אחריו בא ישמעאל, אחריו בא עשיו, שם חס ושלום, חלילה וחס, חוץ מכבודו, יוסף הצדיק, זה אותו, רצו להרוג אותו ולהתפטר, גמרנו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה. זה המחשבה שלו. אחרי זה, יוסף נהיה מלך. הוא נהיה מלך. ולקח את מה שלקח ונעשה מה שנעשה. אחריו מי היה? יתרו. יתרו הוא היה קין. והוא תיקן את קין. לכן הוא אומר בלעם הרשע עם שמו וזכרו. כי אם יהיה לבאר קין, אדמה אשור תשבקה. סיטרו נתן את ביתו למשה לאישה. מה העניין שהתורה מתארת את כל הסיפור הזה ויתן לו את סיפורה ביתו לאישה? בגלל שקין למה הרג את הבל? גמרא אומרת, אם קין נולדה תאומה אחת, ואילו עם הבל נולדו שתי תאומות. והביא אותם בשדה. מה זה בשדה? שדה על עסקי שדה, אישה, עסקי שדה. כי בשדה מצאה, צעקה נערה, ואין מושיע לה. אז והביא אותם בשדה, אמר לו שהוא ייתן לו את אשתו, לא רצה. ואז ויקום קין על הבל אחיו, ויהרגהו ולקח, נהיה לו שלוש נשים. אחת שלו ועוד שתיים של הבל, נעשו שלו. אחר כך בסוף מת קין, הלך. אז בא יתרו עכשיו שהוא קין, וחזר בתשובה, התגייר, עבד עבודה זרה, התגייר, לקח את ביתו ציפורה, נתן אותה למשה רבנו לאישה. אז הוא משה רבנו, הוא הבל, אז החזיר אותה. עכשיו החזיר ותיקן. בא כנגדו, מי בא? בלעם הרשע. בלעם הרשע היה קין, אבל כולו רע. יתרו היה בהתחלה חצי טוב, חצי רע, נתקן, נהיה כולו טוב.
בא משה, בא בלעם הרשע, והוא היה הרע. ולפניו מי היה? המצרי. המצרי זה קין ממש. לכן משה רבנו מה עשה? ידע, ויפן כה וכה, ויקן איש, ויח את המצרי, ויתמנהו בחול. הרג אותו בשם המפורש. איזה שם? נא גיבור דורשי יחודיך כבבת שומרם. בשם הזה הרג אותו. לכן אומר לו למחרת דתן למשה רבנו, על הורגני אתה אומר, מה זה אתה אומר? אתה רוצה להרוג אותו בפה, לא ביד. כאשר הרגת את המצרי, אז מיד משה רבנו אמר, אכן נודע הדבר. נודע הדבר, הדיבור שאני דיברתי. ואמרתי, נא גיבור, נודע הדבר. לכן הלך ברח, ביקש פרעה להרוג אותו, וברח משה רבנו. היה 40 שנה מלך בארץ כוש. שהגיע לגיל 80, בא ללכת ליתרו, קרא לו הקדוש ברוך הוא בסנה, ואמר לו, לך תוציא את ישראל ממצרים. ככה היה. אז אם כן רואים מפה כמה עד איפה לוקח שנים על גבי שנים, עד שמשה רבנו הוציא את כל הניצוצות, הנשמות, הטהורות שהיו בתוך קין, הוציא אותם לחוץ. ואז יצאו, תראה מי יצא, שמואל הנביא, שמואל הרמתי, שקול כמשה ואהרון. ואחר כך יצאו גדולי עולם, כמה מהנביאים ותנאים, ענקים שבענקים, רבן יוחנן בן זכאי, היה רבי אליעזר הגדול, רבי עקיבא עליו השלום, וכן אחרי על זה הדרך. אחר כך היה רבי יהודה בר אלעאי ואביי, שהלכה כמותו. אז כל אלה, קדושי עליון, יצאו נשמות שהיו שבויות אצל קין, והוציאו אותם. אז זה היה הטעות, מעט השם היה של אחיו של יוסף, ששנאו אותו. אחר כך, מה אומר הנביא יחזקאל? הנביא יחזקאל, גם הוא היה מקין. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, בן אדם, זה הפטרה של פרשת ויגש. מכיר את ההפטרה, איפה זה? מה אתה כל רגע מקפץ? כתוב במשנה, חרש, קופץ ונקפץ. מה קרה היום? אז מה ההפטרה של ויגש? ויאמר אליי בן אדם, קח לך עץ אחד, כתוב עליו לבני אפרים, בני ישראל חבריו. קח עץ אחר, כתוב עליו לבני יהודה ובני ישראל חבריו. וקרב אותם אחד אל אחד, והיו לאחדים בידיך. מה זה העצים האלה? אומר רבי יותן אייפשיץ, עליו השלום. אומר רבי יותן אייפשיץ, שני העצים, אחד זה עץ הדעת, והשני זה עץ החיים. עץ החיים זה נשמות של הבל. עץ הדעת, נשמות של קין. הבל היה מעץ הדעת, אותו עץ של יוסף הצדיק. אבל מהחלק הטוב, עץ הדעת, חציו טוב, חציו לא טוב. אז אמר לו, קח עץ אחת, לעתיד לבוא, שיבוא משיח, יתוקנו כל הנשמות, גמרנו. לא יישאר רע בעולם, שומע? תוקנו כולם. ואז יהיו כולם, וקח את שני העצים, מחבר אותם לאחד, ויהיו אחד. ואז ישראל גם כן, יבואו עשרת השבטים, שהיום הם אבודים, או לא יודעים איפה הם, והיו לאחדים בידיך. יהיו ביחד כולם, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות. ואז מי יודע, יבואו כל שבט דן, אלה, מי יודע עוד כמה יש מהם שאבודים, אנחנו לא יודעים איפה הם. שבט מנשה, אשר, אפרים, יוסף, הבתים, בנים של יוסף, מנשה ואפרים.
וכן ראובן, שמעון, כולם לא נמצאים היום. היום יש רק יהודה ובנימין. אבל איפה יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד ואשר? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, עליהם אנחנו נאמר בראש השנה. מתי ראש השנה, אה? איזה חודש, עוד יומיים ראש השנה. כלום, תפתח את העיניים ותסגור, ראש השנה הגיע. שיעבור עלינו בשלום, יהיה רצון. יעבור ראש השנה, ואז אתה אומר, ובאו עובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים, ומתפללים עליהם שיבואו. מתי הם יבואו, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הם גיבורים ואנשי חיל, נמצאים מעבר לנהר הסמבטיון, ויבואו לכאן, והם יעשו מלחמה עם גוג ומגוג. שמעת? אומר בני ראובן, הם גיבורים שאין כמותם בעולם, והם יעשו מלחמה וישמידו את כל זרע עמלק, ואת כל השבעים אומות שיקומו על ירושלים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בשלוש מקומות תהיה מלחמה. אחת, סביב ירושלים, לא בתוך ירושלים, אל תפחד. אתה אל תצא מירושלים, לא יהיה לך שום בעיה. בתוך ירושלים. גם קריית יערים, טלסטון, בתוך ירושלים. מעלה אדומים זה תוך ירושלים. זה סמוך ונראה. אבל מחוץ ירושלים זה משהו אחר. סביב ירושלים הם יבואו, קבוצה אחת, שליש יבואו בים עם האוניות, האוניות של רוסיה ואמריקה ואלגנטרה, אתה יודע מי זה אלגנטרה? בריטניה הגדולה, ממלכה, וסין ומי עוד, ימח שמם וזכרם, והיפנים, אל תשכח את היפנים גם, כולם יבואו. אז אלה בים, לא שוכלו ללחם בהם בים, כמו שהיה במצרים. אז השיר משה, שר לא נאמר, אלא ישיר לעתיד לבוא. אנחנו נשיר את השירה הזאת יחד עם משה רבנו, חלק ושליש במדבר. במדבר יבואו במדברות להילחם בנו, ואנחנו נצעק הקדוש ברוך הוא, אין לנו נשק, אין לנו כלום. והוא השתבח שמו, ויצא אדוני ונלחם בגויים ההם כיום מלחמו ביום קרב. וואי, מה שכותב, אם לא בחמת אפי דיברתי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, מעולם לא כעס הקדוש ברוך הוא, בעולם לא כעס, עד שיבוא גוג ומגוג, אז את כל הכעס שלו, שהוא שאב במשך אלפי שנים, הריבו לנו את בית המקדש, הרגו לנו מיליונים של צדיקים במשך כל הדורות, וכל אלה שהלכו בשואה, את כולם ינקום נקמתם, ועליהם הוא אומר בישעיה, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבוצרה? מה זה חמוץ בגדים? אה? תסביר. משה, הוא עשה עליית נשמה. ממה מלא? מלא, מלא, מלא. מלא זהב, מה? מלא דולרים. אתה יורה לכל הכיוונים. אז יבוא הקדוש ברוך הוא חמוץ בגדים מבוצרה. חומץ של יין, אדום. ואומר, פורה דרכתי לבדי. מה זה פורה? הבור שעושים את הענבים ועושים מהם יין. פורה דרכתי לבדי ומעמים אין איש איתי. אמר לי אחד שמסכן לא היה לו יין בהבדלה, אז מה הוא יעשה? הוא אכל, אחר כך הוא רוצה לעשות ביום ראשון הבדלה, אבל הוא אכל. אמרתי לו, מה אתה עושה סיפורים? תיקח ענבים, למי אין ענבים היום? תקטוש אותם, תסנן אותם, קח את המים שלהם, חצי כוס מים, זה, חצי כוס, זה כבר שיעור, תברך עליו, בורא פרי הגפן,
מה אתה עושה בעיות? אנשים עושים בעיות סתם. אין להם שכל, לא יודעים קצת לייצר דברים. מה תלווה בחורף? תיקח צימוקים. תשרה את הצימוקים ביום שישי בתוך קערה, תשים אותה במקרר. מוצאי שבת, קח אותם, תרסק אותם. אם אין לך בלנדר, תעשה אותם ביד. תרסק, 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 תסנן. המיץ שיוצא מהם, עם המים שאושרו בהם, קיבלו טעם של הגפן, זה אכבר בורא פרי הגפן. וככה יוצאים מדי חובה. הרבה נוסעים מחוץ לארץ, שואלים מה אני עושה, אמרת, תיקח איתך צימוקים. ואני לא אוהב צימוקים, אתה לא אוהב, אתה עושה עליהם קידוש. איפה יקנה שם היין? מי יודע איפה הוא נמצא? ובתי מלון, לא עליכם, גויים שם, שם ישמור ויציל. שמעת מה היה באילת? נסעת לאילת? לא נסעת? מה קרה שלא נסעת? אמר לי אחד אתמול, הוא חזר מאילת. חזר באמצע כל החופשה, אומר הרב, מסעדה על הפנים. אמרתי לו, מה קרה? אומר הרב, לא ישאל מה היה. אמרתי לו, לא שאלתי. מי אמר לך לנסוע? אומר, יש שם באילת, היה באיזה מלון, והנה הוא רואה ארוחת בוקר, יש להם שם שולחן של שאכול כפי אכול לך, אתה מכיר את זה? ככה שחוטפים. אבל איכשהו הוא בא אחרי התפילה, מה הוא רואה? לא פחות אלא יותר, שלושה חתולים מטיילים שם ואוכלים. אוכלים גבינות, אוכלים ביצים, אוכלים סלטים קצת באמצע, ואוכלים שם מה שיש, ועוד הוא בא, הם עוד נובחות עליו, רוצות להקות אותו. והוא לא יכל לאכול, סכן. אומר, קורונה מי יודע מה. למה חתול לא חולה בקורונה? המור חולה בקורונה, לא חולה. פלא פלאים. אז הבנת? אז אל תיסע לאילת, דיר בנק, אל תגיד שלא אמרתי לך. נוסעים לאילת, ויש שם כל מיני בישולי גויים וכדומה, והשם הצילנו, איך תדע מאיפה בא האוכל. באו על הכל חתולים, הוא גם צילם אותם, הצטלמו איתו, חברים שלו, הבנת? אמר להם לבוא איתו, לא רוצים, למה יש שם אוכל משובח? אז פנו למלון, אמרו לו, זו חיה מוגנת, אסור לנו לגרש אותם. תאר לך איזה חוקים יש פה, חוקים של סדום זה פה. החתול תבוא לבית מלון, הוא ישלם על הבית מלון, ועבדו שם הפועלים והכל, והם החתולים אוכלים. הם אוכלים. מה? לא, הם טעמו החתולים, חשבו שפסח עכשיו. טעמו, אנשים יצאו, ואתה שונרה ואכלה לכלבה. מה רוצה? למה מה? משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, מה? מה? מה משה רבנו? הם בגלגול? מי אמר לך בגלגול? מי אמר לך שהם באו בגלגול? מה פתאום? אתה ממציא המצאות כעת ואתה מקשה. הם לא באו בגלגול. הגיע התור של רבי שמעון בר יוחאי להעיר בעולם. אז הוא נולד באותו דור, והוא בא והעיר את העולם. עד היום. אחר כך ניצוץ שלו בא ברבנו הארי. ניצוץ של רבנו הארי בא בהרשש. ככה היה, אבל לא גלגול, זה הכל חלקים שבאו, אחד מפה ואחד מפה, חילה. אז הבנת? אל תגיד גלגול, זה ניצוצות של קדושה, של נשמות. זהו. מה אתה רוצה? הוא בא ללמד תורה את אחרים, זה התיקון. למדת את זה אלף פעם, אתה לא מקשיב, יש לך חוסר הקשבה. אמרת לך, אתה צריך לקחת, אתה יודע מה. לא רוצה להגיד.
לא משנה. אמרתי לך כמה פעמים, החמים לא באים בשבילם, הם באים, הנשמות שלהם שלמות, מושלמות. הם יבואו ללמד תורה את אחרים. אז זה, ואם הוא לא מלמד תורה את אחרים כמו שצריך, אז הוא יבוא בגלגול. הבינו אותה? אז הוא בא לא לצורך עצמו, אלא לצורך אחרים. כי הקדוש ברוך הוא, את כל הדורות, בכל דור ודור, הוא שם איזה מנהיג שילמד תורה את עם ישראל. אז המנהיג הוא מלמד תורה. אם הוא לא מלמד, יש איזה, חס ושלום קטרוג. ככה היה? כן. אז אם כן, ראינו איך שראינו, צריך בברכת המזון הכי טוב לסלק הכל. גם הקערות, אמרנו, והצלחות והכוסות הריקות, לפני ברכת המזון, בין בשבת, בין בחול, יוציא אותם משם. וישתדל לנקות גם את המפה משערי הזוהמה. ולכן כך כתב הזוהר הקדוש. בזוהר המנהג הוא, על פי הזוהר, להשאיר את העצמות והקליפות שם במקום אחד מסודר, כדי שעל ידי ברכת המזון נתקן את מה שצריך לתקן. זה כתב הרב קו הישר, היה איש קדוש מאוד. פרק סמך דלת שמה, הוא כתב שיזהר האדם שהלחם על השולחן יהיה בברכת המזון, וגם ייזהר שלא יהיה שם כלים ריקים. הוא הביא בשם הרש"ל. מי זה היה הרש"ל? רבנו שלמה לוריה עליו השלום, זכותו תגן עלינו. הוא כתב שלא יעמיד שום כלי ריקם על השולחן בשעת הסעודה, בשעת ברכת המזון, סליחה. ואז הכל יהיה על מקומו בשלום. בא הרב חידה עליו השלום בברכי יוסף, גם הוא כתב אותו דבר, שלא להניח כלים ריקים בברכת המזון, לסלק אותם את כולם, ואחר כך יעשה מים אחרונים ויעשה את ברכת המזון. מים אחרונים חובה. למה הם חובה? מה הטעם שעושים מים אחרונים? נו, תגיד, מה הטעם שעושים מים? שמה? ש? שלוש טעמים יש. שלוש טעמים יש. טעם אחד מפני הזוהמה שבידיים. אפילו שלא אוכל ביד, אלא במזלג, בכף, בכל זאת הידיים מתלכלכות מעט. תראה, אם תרחץ אותם, אתה רואה יוצא לכלוך מהאצבעות. זה טעם אחד. טעם שני, מלח סדומית, שהיא גורמת לעיוורון ברמינן. אז צריך לסלק אותה שלא תזיק. טעם שלישי, על פי הקבלה, בשביל חלק אדם רשע מאלוהים. כך כתוב בפסוק, זה חלק אדם רשע מאלוהים. מה פירוש? השטן רואה שגמרנו לאכול ואנחנו באים לברך ברכת המזון, הוא בא לגנוב מברכת המזון, מהשפע שיורד. תראה איזה שפע. אתה יודע איזה תפילה יש בברכת המזון? מי שמכוון בה, ישים לב ויראה, כל הבקשות יש שם. מספיק הרחמן אחד, הוא יגאל, לפני זה אנחנו אומרים, לפני הרחמן, הרווח לנו מכל צרותינו. זאת אומרת, כל סוג צרה שאדם יודע אותה ושלא יודע אותה. על ידי ברכת המזון, ניצל. מה? בטח. אחרי זה בהרחמן. איזה דברים יש שם? מה, אתה מבקש על יראת שמיים? הכל. זאת אומרת, אדם הולך לכותל, מחפש על מה לבקש, איזה תפילה להגיד. תכוון בברכת המזון, יש לך את כל הבקשות שבעולם שם.
אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אבינו, ראינו, זוננו, פרנסנו, חלקלנו, הרוויחנו, הרווח לנו מהרה מכל צרותינו. ונעל תצריכנו, השם אלוהינו, לא לידי מטלות בשר ודם, לא לידי הלוואתם. סופר על רב חיים שמואלביץ, עליו השלום, היה ראש שיבת מיר, גאון אדיר היה, חתנו של רב מסלובודקה. אז הוא פעם אחת היה חולה לו עליכם, חוץ מאיתנו, והיה צריך ללכת לעשות בדיקת דם. אז כשעשו לו את הבדיקת דם, הוא אמר, זה בגלל שלא כיוונתי ולא לידי מתנות בשר ודם. מה זה ולא לידי מתנות בשר ודם? פשט, שאני לא אחיה בחינם על חשבון אחרים. אני רוצה להזיע ולקבל מה שאני בזיעת אפיך תאכל לחם. אבל הוא בער מתנות בשר ודם שהוא צריך לתת לפעמים חס ושלום ביופסיה, ומהבשר שלו לוקחים איזו חתיכה לבדוק מה זה. וכן דם לוקחים, ובדם יש שם את כל מפענחים ממה הוא סובל, מה יש לו, סוכר, לא סוכר, אשלגן, פחמן, כל הדברים שבעולם, הכל אתה מוצא בדם. הבנת? אפילו אם לקח קנאביס, אפילו לקח לפני שבועיים, יש בדם שלו קנאביס. הכל אפשר לגלות שם. אז זה לידי מתנות בשר ודם. ולא לידי הלוואתם. אתה רואה, לא טוב ללוות כסף. מה שיש לו, יאכל. לא ייקח מאחרים. יש, תאכל. אין, לא צריך. מה? מלח סדומית כתוב בקטורת. נו, מה אתה רוצה? היו שמים בקטורת. מה, אתה אוכל את הקטורת? לא היו אוכלים את הקטורת. זה אותו מלח סדומית? מה? זה אותו מלח סדומית? כן. מלח סדומית, רובע. זה סיפור, אני אספר לך סיפור. הסיפור היה פעם אחד, בעל בית אחד, מסכן, עם הארץ, עשיר גדול, אבל עם הארץ. הגיעו לפרשה, פרשת לך לך. מה פרשת לך לך? שם כתוב, ויהי בימי כדור לעומר מלך אלם, תדעל מלך גויים, בשם עבר מלך צבויים, ומלך בלע היא צוער. עשו מלחמה, שם מלך עמורה, ותדעל מלך גויים. ומלך זה, ושבו את לוט, לקחו אותו, הלך אברהם, אבינו, הרג אותם, בא מלך סדום, אמר לו, תן לי הנפש והרכוש תקח לך, אמר לו, לא ייקח, תקח את הכל, לקח רק את לוט ואת המשפחה שלו, הציל אותם. אז זה שאל, הוא קורא את הפרשה, אומר, רגע, יש טעות פה. אנחנו אומרים כל יום בקטורת, מלך סדומיס רובע. איך נהיה ברע מלך סדום? הלך, כולם אומרים לו, לא, זה לא זה, זה משהו אחר, זה מלח, וזה מלך. אומר, לא, אבל כתוב. בסוף הלך לרב, הרב אברהם מאבטה. כשאל, הוא אמר לו שקושיה חמורה מאוד. תתרץ לי, מה זה, איך יכול להיות? אמר לו, מתי קראו לו, איך קראו למלך של סדומית, אתה אומר? אמר לו, רובע. זה היה מתי שבנו את המשכן, נכון? אבל כשהיה אז סדום, לפני שנהפכה, מה קראו לו? ברע. אמר לו זה, לפני שסדום נהפכה, השם של המלך היה ברע. אחרי שנהפכה סדום, נהפך גם השם של המלך. אמר, או, זה תירוץ נפלא מאוד. מלך סדוי מישרובע, מאותו יום היה מכוון בפיתום הקטורת, הוא חשב מלך זה מלח, זה מלך, היינו אח, כן. בת חד כבת כף לא מחליף, קובע שם יחליפו כוח, אומר הרב חידה,
מחליפים בין כף לחט ובין חט לכף. העוונות הרבים. די, מספיק לך היום, דיברת בשביל 7 שנים. כן, עד כאן. עכשיו, אז יוצא שאנחנו עושים, יש 3 טעמים. אז בגמרא כתוב, והתקדישתם, אלו מים ראשונים. נהייתם קדושים, אלו מים אחרונים. הגמרא אומרת, תניא, מים ראשונים האכילו דבר אחר. מים אחרונים הרגו את הנפש. מה היה? מה האכילו דבר אחר? אז מדרש תנחומא מבאר את הגמרא, פרשת בלק. מעשה באדם אחד, שאכל קוטניות ולא נטל ידם, וירד לשוק, וידיו מטונפות מן הקטניות. ראה אותו חברו, הלך ואמר לאשתו, אמר לי בעלך סימן, שאכל עכשיו קטנית, שגרי לא אותו טבעת. היה לו טבעת עם חותם, יקרה מאוד, שמה טבעת מזהב, משובצת, איזה יהלום יקר. לאחר שעה, בא בעלה, אמר לה, איכן הטבעת? אמרה לו, פלוני בא בסימנים שלך, ונטיע לו, תמלא חמה, עמד והרגע. לפי כך, מי שאינו נוטל את ידיו, אחר המזון כאילו הרג את הנפש. אחר זה מביא עוד את הגמרא, מים אחרונים חובה, אף שמעיה חסידה אמר, כל תינופה וכל לכלוכה סלי כולה לסתרה אחרה. דה סתרה אחרה מאי? תינופה ולכלוכה עתו. מאיפה באה סתרה אחרה? מתינוף ולכלוך. למה שאדם נכנס לשירותים צריך לחוץ עדיים? כי יש שמה זוהמה, בית מרחץ, הגמרא אומרת שאני מרחץ, תנפי זוהמה. אז כל מקום שיש זוהמה, חיצונים שמה, אז צריך לחוץ עדיים. אז כך נפסק האמת להלכה, שלפני שהוא מברך ברכת המזון, ירחץ את הידיים שלו ויהיו נקיות, ועכשיו יבוא לברך. הזוהר אומר, השטן בא ורוצה לקחת חלק מהברכה. ברכת המזון גדולה מאוד, עכשיו למדנו. כל השפע, כל הצינורות יש שם. מה שאתה רוצה. שערי ישועה, שערי גאולה, שערי דעת, שערי חיים טובים, שערי פרנסה טובה. שערי לב טוב, הכל יש שם. עכשיו, בא השטן, הוא רוצה לגנוב מאיתנו את החלקים. מה עושים? עושים מים אחרונים, אז הוא שמח, הוא לוקח את זה והולך. אז הוא שוכח, הוא רואה שנותנים לו מתנה, זה המים האחרונים בשבילו, בורח, עוזב אותנו בשקט, ואז אתה מברך. אתה, השכינה איתך לבד, ואתה מברך ברכת המזון, הכל על מקומו בשלום. אותו הדבר בתפילה. תפילה, אחרי שאנחנו מתפללים, יורד השפע. איפה? בשים שלום, טובה וברכה. תראה איזה ברכות יש שם. אדם עוד אחרי העמידה מוסיף עוד. מה אתה מוסיף? הכל יש בעמידה. שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים. צדקה ורחמים מעלינו על כל ישראל עמך, ברכנו אבינו, כי באור פניך נתת לנו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום, וטוב בעיניך לברכנו. ועוד יותר, הוא מברך את כל עמך ישראל ברוב עושה שלום. אז מה נשאר עוד? הכל אתה מברך. ואחרי זה, בימים נוראים, עוד אומר, ובספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, בשואה ונחמה, וגזירות טובות, נזכר ונכתב, וכו'. אז אתה רואה איזה מעלה זאת, הכל יש שם. עכשיו בא השטן אחרי התפילה, לא משנה איזה תפילה, שחרית, מנחה, ערבית, והוא רוצה לגנוב מהשפע. מה אנחנו עושים? תיקן לנו יהושע בן נון,
ובא רבנו חם בזכאי, והוא אמר, תגידו את זה אחרי כל תפילה. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגוי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה. ואז אתה אומר את הכל, ואחרי זה מה אתה אומר? כן, נקווה לך לראות מהרה בתפארת עוזך, מתי נראה את האור של השם יתברך, להעביר גילולים מן הארץ, וזה הארץ זו, מארץ ישראל. כל הקברים, אומר הזוהר, שיש, כל ה... אתה יודע כבר מה, אני לא רוצה לפרט. אתה יודע, כל מה שיש פה בירושלים, מאות של מבנים שצריך, ייקח אותם הקדוש ברוך הוא וינער אותם, בזכות שמאי, בעזרת השם. שלח לו רפואה שלמה, שמואל בן גואה רחל. אז ינער, שנאמר, הגמרא אומרת, שעתיד הקדוש ברוך הוא כאדם שמנער תליתו, אדם שנפל לו המעיל ברצפה, באפר, אז יתמלא אבק, מה הוא עושה? הוא לוקח ומנער, כך יעשה הקדוש ברוך הוא. ייקח את ארץ ישראל ונער אותה, ואז כולם יורדים לאן? להיה ברמודה, עד שמה. אחרי טוניס, אחרי זה, עד שמה. כולם ויכנסו לנוקבד את הומה רבה במקום אשר לא יזכרו ולא ייפקדו לעולם. ויום ההוא יהיה השם אחד, שמו אחד, חזקו ואמצו, תזכו למצוות, תעלו ותצליחו, תתברכו בכל הברכות שבתורה. מה אתה שואל? התרת